אני אשקלוני, אתה אשקלוני. לי אכפת מאשקלון, ואני בטוח שגם לך אכפת. אז בואו יחד נצטרף כולנו, נוסיף אור לאשקלון. פה באשקלון כבר 40 שנה. יש משהו אחד שכולם נהנים ממנו. חב"ד בשבילי זה אור. היום אנחנו כולם יכולים להיות שותפים לעשייה הנפלאה הזאת. כאן קורה הכל. חב"ד באשקלון היא הלב של העיר. אז בואו נוסיף אור לאשקלון. בזכות חב"ד קורה הכל. כאן באשקלון דואגים לבני נוער. כאן באשקלון דואגים להכל. כאן באשקלון מתחברים למשפחה. לכל הדברים הנפלאים האלה אחראים גם חב"ד. אין שבוע שעובר שאני לא נתקל בפעילות הנפלאה של חב"ד. הרב מנחם ליברמן הוא המנוע שמניע את העיר. חב"ד זה האור בארץ ובעולם. בואו נוסיף אור לאשקלון. לתרום ככל שניתן. בואו ביחד כולנו נדליק את האור ונעזור לחב"ד אשקלון. בואו נירתם כולנו למען פרויקט מבורך.